רכבת ישראל רוצה לכלוא את חיפה בגדרות ברזל ומסילות. הם יספרו לכם שאין ברירה, שחייבים לעבור לרכבות חשמליות, שחייבים להביא את הרכבת לגליל, וזה בסדר. גם אנחנו רוצים, אבל בחיפה חייבים לשקע את הרכבת כמו בירושלים ובמודיעין, ולפתוח את העיר לים. בזמן המנדט הבריטי הוקם החטא הקדמון, והעיר נחנקה בנהר והנמל. חיפה היא המקום היחידי בישראל בו עוברת רכבת על קו החוף, וכך זה עד היום. החזון של חיפה, לפתוח את העיר אל החזית הימית, להחזיר את הים לציבור, ולהחזיר לחיפה את הסומק ללחיים. התוכניות כבר מוכנות. הים פתוח לכולם, כמו ברצלונה וערים אחרות בעולם. חישבו על זה, ילדים משחקים בפארק הכט ושקמונה ויורדים אל המים. תיירים מהלכים בסדרות בן גוריון אל בית הקפה על קו המים. בהולנד הכניסו את הרכבת למנהרה והחזירו את השטח לתושבים. בלבאו, עיר תעשייתית מוזנחת ומפויחת, עברה התחדשות עירונית והפכה ליעד תיירותי אטרקטיבי. אבל על החזון של חיפה החדשה מאיימת רכבת. רכבת ישראל. הם קוראים לזה פורטלים. אנחנו קוראים לזה בית כלא. הם יספרו לכם ששיקוע הרכבת יתקע את התוכנית לשנים ארוכות. שטויות. אם יש משהו שחיפה יודעת לעשות, אלה מנהרות. הם תהיינה מוכנות עוד לפני הגעת הקרונות החדשים. הם יספרו לכם שזה יעלה מיליארדים. שטויות. חשמול הרכבת כולה יעלה למעלה משמונה מיליארד שקלים. שיקוע שבעה קילומטרים של פסים בחיפה הוא פחות מעשירית עלות הפרויקט כולו. אדוני שר האוצר, האם בישראל תקציב הוא שאלה של מיקום? אדוני ראש הממשלה, האם היית מוכן שרכבת תחצה בתל אביב בין רחוב הירקון לטיילת הרברט סמואל, או תחסום את הגישה לנמל תל אביב החדש? כמובן שלא. אז למה בחיפה כן? חיפה היא לא החצר האחורית שלכם. הצטרפו למאבק למען עתידה של העיר השלישית בגודלה בישראל, למען התיירות, הפרנסה והכלכלה, למען החברה ולמען הילדים שלנו, שזו זכותם להקשיב לכל הגלים. חיפה נפתחת אל הים, והפעם אף אחד לא ישים עלינו פס.